באתר מדרג מדורגים מנולני רכב ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני פדריקו ואני מנולן רכב. היום נדבר קצת על שלטים לרכב. קיימים הרבה סוגים של שלטים. יש שלטים שהם משולבים עם המפתח ביחד, מה שנקרא מפתח קופץ, עולר. יש שלטים שהם בצד של המפתח. השלטים האלה בעצם משמשים אותנו לפתוח ולסגור את הרכב, שיהיה לנו יותר נוח. לפעמים הם מתקלקלים. בדרך כלל ניתנים לתיקון. יכול להיות שהגומי של השלט קצת נקרע, אז אי אפשר ללחוץ טוב. יכול להיות שהפלסטיק נשבר. יכול להיות שהשלט עצמו יצא מקידוד, זאת אומרת, הרכב לא מזהה אותו. בדרך כלל ניתן לתיקון. אפשר לשכפל שלט, יש לכם שלט אחד, אתם רוצים עוד אחד. לפעמים אפשר לשכפל אותו, לפעמים אפשר לקודד אותו לרכב. מבחינת המנולן, לא צריכה להיות שום בעיה. עלויות זה לפי סוג השלט, לפי סוג הרכב, בדרך כלל זה ניתן לעשות במקום, לא לוקח הרבה זמן. אם זה שלט מיוחד, אז צריך להזמין אותו, אז לוקח את הזמן שזה לוקח, תלוי. יש שלטים שאפשר לשכפל אותם, זאת אומרת, אפשר לקחת שלט קיים עם שלט חדש ולשכפל אותו אחד מול השני. יש שלטים שפשוט צריך להתחבר לרכב עם מחשב ולתת לרכב פקודה לקבל את השלט החדש. הפעולות הן שונות כמובן. מנולן רכב יכול להתמודד עם כל אחד מהדברים האלה. והעלויות הן לא רחוקות אחד מהשנייה. הכל תלוי סוג השלט בסוג הרכב. אם השלט נרטב, יש בו לחות, סביר להניח שגם יהיה קורוזיה בפנים, ברכיב החשמלי שלו. אז בהרבה מהמקרים האלה ניתן להסיר את הקורוזיה ולהחזיר את השלט לפעילות. צריך להבין שבשלטים יש סוללות. לא תמיד כשאתם לוחצים על הכפתור של השלט והשלט לא מגיב, או הרכב לא נפתח או ננעל, זה בעיה של השלט. שווה תמיד להחליף סוללה לפני, ורק אז, אם עדיין לא עובד, לקרוא למנולן. כשהשלט שלנו מתקלקל, בדרך כלל המחיר של התיקון או של שלט חדש הוא לא משמעותי מדי. אז בדרך כלל עדיף כבר לקחת שלט חדש, כי שלט שהתקלקל, סביר להניח שהתקלקל שוב פעם. אז זה כלכלי יותר לעשות שלט חדש. באתר מדרג מדורגים מנולני רכב ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.